צהריים טובים. אני שמחה להזמין את חברת הכנסת שרן השכל, יושב ראש ועדת החינוך, התרבות והספורט, יושב ראש ועדת הקנאביס, יושב ראש סיעת תקווה חדשה, וחברה ותיקה ומובילת הליברליות בכנסת. ואת ריקי ממן, חברת ועד מנהל בעמותת האינטרס שלנו, הלובי שלך בכנסת, ועמיתת מחקר בפורום קהלת. וחבר חדש, טל אוריה, מורה, יזם חינוכי ומייסד קבוצת מורים מובילים שינוי. טוב, אז אני לוקחת קודם כל קדימה את ההצעה שקיבלתי, ואני מספרת שאני מאוד מתרגשת. זאת פעם ראשונה שלי כאן מהצד הזה של הפאנלים, בדרך כלל אני רק מהמדברים. אז פאנל חינוך, איך צומחים מהבינוניות? אנחנו אוהבים להתהדר בתואר אומת הסטארט-אפ, ואנחנו סופרים כמה ישראלים או יהודים זוכי פרס נובל יש לנו בכל שנה ושנה. אבל כדי שנוכל להמשיך ולהתהדר בתואר הזה, אנחנו זקוקים למערכת חינוך טובה ומובילה וקצת יותר ממה שיש לנו היום. מערכת החינוך, כפי שמשרד החינוך מגדיר את התפקיד שלה, אמורה להכין את הבוגרים לחיים אחר כך הבוגרים שלהם, לצייד אותם בכלים, במיומנויות שיוכלו לאפשר להם להשתלב בכלכלה ובחברה במאה ה-21. אבל אפשר לומר שמערכת החינוך שלנו קצת ישנה. אני חושבת שאין הרבה הבדל בין מערכת החינוך שהייתה בתקופתי כילדה ואפילו בתקופת ההורים שלנו. עדיין אנחנו רואים שיש התמקדות בהקניית ידע, שמורה עומד מול כיתה ומקנה את הידע שהילדים יכולים למצוא בקלות באינטרנט, פחות לשמים דגש על מיומנויות. המערכת אחידה וכמעט יחידה, וילד שלא מתאים למערכת הזאת, או יותר נכון, מערכת שלא מתאימה לכל הילדים, ואותם ילדים מקבלים איזושהי תווית של בעייתים. ובכלל קשה להקים בתי ספר חדשים בישראל, בעצם זה כמעט בלתי אפשרי, ואני נפגשת לא מעט עם אנשים שהתחילו עם המון מוטיבציה והמון רצון, ופרשו, כי זה פשוט קשה. אז שרן, אני מתחילה איתך. בישיבת ועדת החינוך, שדנה בחינוך המונטסורי, הכרת בכך שבעצם ההורים הישראלים מעורבים בחינוך וצריך לתת להם אוטונומיה ויכולת בחירה גם באיך לחנך את הילדים, ובעצם זה לא המקום להרים עליהם קשיים. ביקשת גם לדון, סליחה, במודלים ייחודיים לחינוך, ורציתי לדעת האם ההכרה במודלים הייחודיים האלה היא בעצם הדרך שלך לפתוח את הדלת לתחרות בחינוך. ובעצם למה רק דרך המודל הייחודי אנחנו יכולים להגיע למצב שמקימים בית ספר חדש? וואו, אוקיי. אני חושבת קודם כל, יש הבדל בין הדור של ההורים היום לבין הדור גם של ההורים שלנו. היום הדור של ההורים הרבה יותר מעורב. הוא מבין את המשמעות של חינוך טוב. אני לפחות גדלתי ככה כילדת מפתח, היו שולחים אותנו מפתחות, ההורים בעבודה מבוקר עד לילה, ופחות היו מעורבים בזה. ולכן היום ההחלטות שההורים מקבלים על הילדים שלהם, מבחינתם זה החלטות גורליות. איך בעצם מערכת החינוך תעצב את הילד שלהם, האם הוא יקבל את הכלים לממש את הפוטנציאל שלו. ולכן לדעתי זה אינדיקטור מאוד מאוד טוב לבתי ספר איכותיים או חינוך בינוני, אוקיי? וכשאנחנו נותנים להורים את חופש הבחירה ואת היכולת לעבור מבית ספר שהם רואים אותו כבינוני או לא טוב, לבית ספר שהוא איכותי, שהוא פתאום רואה את ההתקדמות של הילדים שלהם, אני כן חושבת שזה, כלומר, הטסט הטוב ביותר כדי לשפר את מערכת החינוך. כי אם פתאום כל ההורים נמצאים ברשימות המתנה לבית ספר הזה, ולבית ספר שהוא פחות טוב, העירייה מסבסדת אותו, והוא הכל בחינם והכל, מתחילים לאט לאט להידלדל לתלמידים, יסגרו את בית הספר. אז היכולת שלנו היום להתמודד אל מול, בוא ניקח,
יש המון אתגרים במערכת החינוך. את מדברת כאילו על 50-70 שנה של דברים לא השתנו, את צודקת, ויש סיבה. יש פקידות מאוד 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 כבדה, אוקיי? שאף אחד לא אוהב שמה לשנות הדברים. לשנות משהו ולו הכי קטן, לוקח תעצומות נפש בלתי רגילות שקשה להבין את זה. זה המשרד עם התקציב הגדול ביותר. היית מצפה שאם יש לנו את אחד הצבאות הטובים ביותר בעולם, עם תקציב שיותר נמוך, עם תקציב כזה, שתהיה לנו מערכת חינוך מהטובות בעולם. ממש ככה. וזה לא שם לדעתי מכמה סיבות. הראשונה היא באמת הכובד של המשרד הזה, חוסר היכולת לשנות שם הדברים. כל דבר קטן לוקח מאבקים מטורפים שלא ניתן להבין בכלל, כי יש להם מומחים על גבי מומחים על גבי מומחים. שכר, אף אחד לא רוצה להזיז את הדברים. יש לנו איגודי עובדים שבכלל... נדבר עליהם עוד רגע. אני לא חושבת שבחדר הזה צריך להרחיב בעניין הזה. וזה תוקע את הכל. דרך החינוך המונטסורי, הדמוקרטי, האנתרופוסופי, שהיום מתפתחים ואנחנו נותנים להם פלטפורמה, ואני מנסה לדחוף את זה בכל הכוח, עושים להם קשיים מטורפים, כי אני חושבת שגם משרד החינוך מבין שזה הפתח. כי זה רוב הציבור, בוא ניקח... אולי 60% מהציבור, שהוא ציבור נגיד חילוני, לא חילוני, חילוני ודתי מסורתי, כששולח את הילדים שלהם לבתי הספר הממלכתיים, יש לנו נגיד עוד 20% מהאוכלוסייה הערבית, עוד 20% מהאוכלוסייה החרדית, שזה קצת יותר מורכב. הפתח שלנו ב-60% אוכלוסייה הזו בעצם לשנות או לעודד הליכה לבתי ספר ש... לא בגלל הייחודיות, אלא בגלל שהם באמת איכותיים וטובים. יש שם, אני ביקרתי בלא מעט מהבתי ספר האלה, יש שם השקעה מטורפת בילדים, גם מבחינת ההון האנושי שעובד שם, גם מבחינת המכשור, גם ההתעדכנות, היכולת שהם להתעדכן עם הטכנולוגיה, עם דברים, עם מחקרים, דברים חדשים שקורים. הם שם, הם מניעים את הקצב הזה. ובגלל זה גם ההישגים, גם אם זה לא בציונים, אנחנו רואים את התוצר, וההורים רואים את התוצר של הילדים שלהם שיוצאים משם. אז אני מרגישה שככל שאני אחזק אותם יותר, לא יעזור, הם מייצרים את התחרות לבתי הספר הממלכתיים. כי יותר ויותר הורים כן בוחרים במסגרות האלה. בכפר סבא למשל, בעיר שלי, אחותי לא ישנה יום ולילה, כי היא לא יודעה לאיזה בית ספר לקחת את האחיינית שלי. היא עולה לכיתה א', היא לא ישנה בלילה. זה המצב של הורים היום, וזה כיף לראות את זה. ויש תור ענק לבית ספר המונטיסורי, לבית ספר הדמוקרטי, לבית ספר... תורי ענק, כולם לוחצים על ראש העיר, והנה התקבלה החלטה של ראש העיר. להפוך את כל בתי הספר בעיר, כל אחד עם ייחודיות משלו. שזה משהו מדהים. זה היכולת לבוא ולשפר. עכשיו, האם הוא יצטרך אנשי מקצוע שמבינים בתחומים האלה? כן. לעדכן. אני עוד לא יודעת בדיוק איך זה יעבוד ומה הוא יעשה, אבל עצם ההכרזה זה מהפכה בפני עצמה בתוך העיר. מעניין. כן. זה באמת אחד הדברים שרואים הכי הרבה שמשפיע, הוא התחושה ש... אם אני לא אהיה מספיק טוב, הם ילכו לבית ספר אחר. ואם הזכרת את ההורים, אז כמובן אנחנו שומעים בכל השבוע האחרון על העיצומים שנפתחו במערכת החינוך, וההסתדרות כל פעם עושה איזשהו אנדנדינו, איזה מחוז היום יתחיל ב-10 בבוקר, וכמובן שאת המחיר הזה משלמים ההורים והתלמידים כמובן. ההסתדרות פתחה בעיצומים כיוון שהגיעו לאיזשהו מבוי סתום כדברם מול משרד החינוך. הם טוענים שההסכמים שמשרד החינוך מציע הולכים, עומדים לפגוע במורים, לא יפתרו את בעיית הנטישה, והם מאוד נלחמים על תוספת שכר שתהיה יחסית.
כלומר, תוספת שכר שמטיבה עם בעלי ההכנסות הגבוהות, שהם באופן לא מפליא בעלי הוותק הגבוה, ובעצם התוספת הזאת מקעקעת את ההישרדות של המורים. כלומר, התגמול הוא על סמך מי שורד במערכת יותר, ולא מי מצטיין יותר. וכאן אני רוצה לפנות אליך, טל. יש המון טיעונים בעד ונגד הסכמים של שכר לפי ביצוע או שכר לפי ותק. אנקדוטה קטנה, זה היה הנושא של התזה שלי לתואר השני, אמנם בהקשר של שכר המרצים, אבל סך הכל אין הרבה הבדל. ורציתי לשאול אם ההסכמים הקיבוציים למעשה לא באמת מטיבים עם המורים. איזה בעיות בעצם הם יוצרים כתוצאה מכך שהם מכילים את כולם, ואיך היית רואה שחוזה אישי או דיפרנציאלי יכול לפתור את הבעיה הזו? אני אומר, קודם כל, אני, כבר בשאלה שלך אמרת ציבור המורים או המורים. ואני חושב שכבר כאן מתחילה הבעיה, שאנחנו מתייחסים למורים כציבור. וכשאנחנו קוראים להם ציבור המורים, או כשאנחנו אומרים מורים, אנחנו בעצם מתוך דברנו עולה שכל המורים הם אותו דבר, או שאפשר להתייחס אליהם באותה צורה, או שכולם יכולים להיות כפופים לאותו הסכם. עכשיו בני אדם הם שונים, וגם מורים הם שונים, ומחנכת כיתה א' לא דומה למורה להתעמלות של כיתה ת', ומורה לשפה בכיתה ב' לא דומה למורה למתמטיקה בכיתה ח'. והסתדרות המורים, מה שהיא עושה, היא בעצם אומרת, תקשיבו, אני רק צריכה את התעודת זהות שלכם, כמה שנים אתם במערכת, ואני אגיד לכם מה השכר שאתם מקבלים. בעצם עובד הוראה מקבל את תלוש השכר שלו בסוף החודש, והוא מבין שיש בעצם אפס קשר בין האיכות שלו כעובד, לבין מה שכתוב בתלוש. זה יוצר גם לפעמים מעין תחושת ניכור מסוימת. ואני חושב שבעצם הבעיה החריפה ביותר כאן, ועוד שאני אתייחס לאופן התגמול, היא שכשהסכמי השכר הם אחידים, בעצם מה שהמערכת עושה, מה שהסכמי השכר עושים, מה שמשרד האוצר עושה והסתדרות המורים, זה מעודד בינוניות במערכת. זה בעצם אומר, אנחנו לא שואלים את עצמנו מה האיכות של כוח ההוראה שמגיע למערכת, כשבסוף, אני חושב שאותי כהורה זה אחד הדברים שמטרידים הכי הרבה, כן? מה תהיה האיכות של המורים של הילדים שלי. ועכשיו, כשסוף סוף הסכמי השכר, נקרא לזה, נפתחים ומתחילים לדון עליהם, אחרי 3 שנים אחרי שכבר היינו צריכים להתחיל לדון עליהם, באה הסתדרות המורים ואומרת, אוקיי, אני מבינה שצריך לעלות שכר, אבל לתוספת השכר אני אעשה בעצם בדיוק באותו מנגנון שהוא היה עד עכשיו. כלומר, אנחנו כל כך הרבה שנים נמצאים באיזשהו מנגנון שכר מסוים, שבו הוותק הוא המרכיב המשמעותי ביותר, שבו התוספות הן תוספות אחוזיות, והיא אומרת, אנחנו נמשיך לעבוד בדיוק באותה שיטה. עכשיו, מנהלי בתי ספר זועקים, מורים זועקים, מורים זועקים, כולם זועקים שיש פה מצוקה נורא קשה, והיא אומרת, אנחנו נמשיך לעשות בדיוק אותו דבר, ונקווה שהפעם יהיה בסדר. והתשובה היא שלא יהיה בסדר, ואנחנו לא רוצים לשים עכשיו איזשהו פלסטר בהסכם השכר החדש, ולתת בדיוק את אותה התוספת, ואז עוד 5 שנים למצוא את עצמנו בדיוק באותה בעיה, כשנצטרך לחתום על הסכם החדש, עוד פעם אותם זעקות, עוד פעם אותה מצוקה. ולכן, אני והמורים שנמצאים איתי ביחד, אנחנו אומרים, הגיע הזמן אחת ולתמיד לפתור את הבעיה הזאת. את הבעיה הזאת אנחנו נפתור בתור התחלה, א', בהתייחסות לאיכות של המורים, וב', אנחנו צריכים בסוף לשים את הכסף, לא משנה כמה כסף יגיע, אנחנו צריכים לשים את זה איפה שהמצוקה הגדולה ביותר. המצוקה הגדולה ביותר היא מורים צעירים איכותיים או שלא מגיעים, או שמגיעים ועוזבים מהר מאוד. והפתרונות, כמובן, יש סל פתרונות מאוד רחב. אני הייתי רוצה שכולם יתקבלו, אבל אנחנו נתחיל מזה. בהקשר הזה, שרן, ארגוני המורים בעצם החרימו את ישיבות הוועדה בנושא ולא הגיעו. ואת מאמינה בכלל שיהיה אפשר לעשות איזשהו שינוי במודל השכר? שבעצם קיימת כזאת התנגדות? כן, אי אפשר להגיד לי לא, כי אני תמיד אומרת, אני נגרום לזה לקרות, גם אם זה לוקח זמן, אז אין ספק שזה יקרה. אני רוצה אולי להוסיף שבאמת בדיון האחרון שקיימתי לעניין הסכמי השכר, הממ"מ הראה ממש טבלה איך הפערים בין המורים החדשים לבין הוותיקים פשוט נמצאים בסוג של גדילה. לאורך כל השנים, כאשר המורים הוותיקים כבר מקבלים מעל השכר הממוצע ב-OECD,
והמורים החדשים, אתם רואים ממש גרף שנשאר, ממש הפערים ממשיכים לגדול ולגדול כל שנה, וזה בגלל אותם ארגונים. מה ניתן לעשות? אז קודם כל, אני תמיד מאמינה בלשים רגל בדלת. לשים רגל בדלת, ומהבחינה הזאת, אני חושבת שיש מספר דברים משמעותיים שצריך לעשות כדי גם לשפר את איכות המורים וגם לשפר את השכר של אותם מורים מתחילים. אחד, זה לא להיכנע ליפה בן דוד ורן ארז בהסכמים הנוכחיים, ולתת את רוב התקציב שאמור להגיע להעלה לאותם מורים מתחילים בתחילת דרכם. כלומר, להתחיל משכר הבסיס של המורים המתחילים, ולתת הרבה פחות לאלו שכבר מסתחרים מעל הממוצע של ה-OECD. פשוט מאוד, נשמע. לא פשוט כל כך, אבל אנחנו, כאילו, אני גם מגבה ועוקבת ונעמדת ואומרת שזה מה שאנחנו צריכים לעשות, אנחנו נאבקים על זה, ואני מקווה שנצליח. הדבר השני, הוא למעשה לתת למנהלי בתי הספר את האפשרות לפטר גם מורים שהם לא מתאימים למערכת, שהם באמת מזיקים לילדים יותר מאשר תורמים להם, וזה לא קיים. אני חייבת. וזה בעצם הרעיון שלך בהצעת חוק החדשה? זה הרגל בדלת. זה הרגל בדלת, זה בדיוק מה שרציתי לשאול. אני חייבת להגיד ש... כשקראתי על החוק הזה בפעם הראשונה, הייתי קצת אמביוולנטית כלפיו. כי מצד אחד, באמת כאימא, לראות כזאת הצעת חוק, ברור, מורה שחשוד בפגיעה בילד, להרחיק אותו כמה שיותר מהר. מצד שני, האם אני צריכה לקוות לפגיעה פיזית בילד כדי להרחיק מורה גרוע? האם לא יכולה להיות פגיעה שהיא לא פיזית שאנחנו צריכים להרחיק את המורים? אז קודם כל, למי שלא יודע, אני העברתי בקריאה טרומית הצעת חוק שקובעת שמשרד החינוך יכול לפטר מורה שתקף מינית או שפגע בצורה אלימה בתלמיד, אוקיי? שמצד אחד, אתה לא יודע אם לבכות או לצחוק מהבחינה הזו, אבל משרד החינוך בכל הדיונים אומר כאילו, אבל אין לי את הכלים לעשות את זה. ואתה אומר כאילו, איך הגענו למצב כזה? וזה משום שיש סעיף על חוסר התאמה שהם יכולים לערוך מספר שימועים, אבל בגלל גם הכוח של אותם ועדים, שפשוט לא מאפשרים פיטורים של אף אחד, והצורה שבה המערכת בנויה, פשוט הגענו למצב כזה אבסורדי. אז אני מקווה לסיים עם זה, יש לנו עוד דיונים השבוע, אני מקווה לסיים עם זה כמה שיותר מהר כדי להעביר את זה, ולדעתי זה כן סוג של רגל בדלת. השלב הבא הוא באמת להעביר חקיקה, שתאפשר למורים על חוסר התאמה בתוך המערכת לפטר אותם. ולתת, בסדר, אם הם ירצו אישור של המנהל פלוס של מפקח מחוזי, זה בסדר, אוקיי? זה גם כן סוג של התקדמות. אבל אי אפשר לקדם את מערכת החינוך שאתה לא מוציא משם את אותם אנשים שפוגעים בה. אולי רק נחכה אבל עם השאלות בסוף, שנוכל, לא שומעים מכאן את השאלות מהקהל, אחר כך נוכל להעביר אליכם את המיקרופון. טל, איך זה מתקבל בשטח? איך המורים מקבלים את ההצעה הזאת? אני, רק לפני שאני אתייחס להצעת החוק, אני אגיד שבהקשר של תוספת שכר למורים המתחילים, אז רק כדי לסבר את האוזן, 3/4 מהמורים, לפחות לפי דעתי, הם מורים מתחילים פה. כלומר, יש הרבה יותר מורים צעירים מאשר מורים ותיקים. וכשיפה בן דוד אומרת שהיא רוצה לעשות תוספת אחוזית, אנחנו צריכים להבין שמה שיושב כנראה פה בראש זה רבע מהמורים. רבע מהמורים, מורים ותיקים שהרוויחו מזה הרבה, 3/4 מהמורים זה מורים צעירים שהרוויחו מזה מעט. והמורים בשטח צריכים להבין שבסוף, כשאנחנו מדברים על תוספת שכר, אנחנו מדברים באמת על רוב המורים במערכת. עכשיו, בהקשר של הצעת החוק, קודם כל, אני מסכים לחלוטין שאת כל מוסד הקביעות הזה צריך כבר לפרק מזמן. מורה שהוא מורה לא טוב, הוא לא רק פוגע בתלמידים שלו, הוא גם הורס את האווירה בבית הספר.
הוא פוגע בפדגוגיה בית ספרית, וכל הפעילות הצוותית בתוך בית הספר נפגעת כתוצאה מזה שלא מצליחים לפטר, או הרבה פעמים אפילו לא מנסים לכתחילה לפטר אותם, כי יודעים שזה ייקח הרבה זמן. גם חשוב לומר בהקשר הזה, שבכל אותם שנתיים שלוקח לפטר היום מורה, המורה ממשיך לעבוד בבית ספר. זה לא שהוא מחכה בבית מקבל שכר, הוא נכנס לכיתה עדיין כל יום בכל תהליך הפיתורין הזה. עכשיו, בהקשר של הצעת החוק... התלמידים צריכים לראות אותו יום-יום, בסוף רואה שהתלמידים הם אלו שעוברים לבית ספר אחר. בדיוק. עכשיו, בהקשר של הצעת החוק, ודאי שצריך לפטר מורה שפגע או הטריד באיזושהי צורה. אני רק אומר שצריך להיזהר עם הניסוח של הצעת החוק, וגם אחרי זה עם היישום שלה, כדי שלא יפטרו מורים רק כאשר יש חשש או חשד. בגלל שבסוף אני אומר, מורה צריך להתפטר אם הוכרע שהוא הטריד או שהוא פגע. אוקיי? ואני חושב שזה זה, זה משהו שחייבים לשים עליו את האצבע וממש לדייק אותו. יש גם הרבה דברים לעשות באמצע, כן? כבר אפשר להשעות מורה, להמשיך שלם לו שכר, אם יתבהר שהוא פגע, אז אחרי זה לנקות את שכרו, כל מיני דברים כאלה. אבל אני אומר, אנחנו כאנשים שאוהבים, נקרא זה שאוהבים את חירות הפרט, אנחנו צריכים להיזהר שרק האשמות בלי הכרעה בדין לא יהפכו לאיזשהו כלי ניגוח כנגד אותם מורים. נעבור לדבר קצת על ההישגים של מערכת החינוך, שלא כל כך נעים לדבר על זה. אנחנו בחלק מהמבחנים, אם אנחנו לוקחים את כולם ביחד, אנחנו מגיעים כזה קצת מתחת לממוצע של ה-OECD, כאילו שואפים. וכל הזמן חדשות לבקרים אנחנו שומעים על רפורמות שמציעים לעשות במערכת החינוך, שלמעשה נובעות מסוג של מבנה מונופסוני בעצם שיש לנו. יש לנו ספק חינוך אחד שהוא משרד החינוך, והוא גם המעסיק העיקרי, אם לא היחיד, לפחות בשלבים הנמוכים של החינוך, המעסיק היחיד של המורים, שגם מפקח על עצמו. וריקי, בהקדמה הנהדרת שלה, שאני לא מפסיקה להגיד כמה היא נהדרת, לספר מדוע הם שונאים בתי ספר פרטיים, ריקי מציגה את משרד החינוך כרגולטור על. בעצם זה סוג אולי לא חדש לנו התפיסה הזאת, אבל זו תפיסה די חדשה שמשרד החינוך לא מספק את החינוך, אלא מתפקד כרגולטור, כמנחה, ואני... שומעת הרבה חששות על כך שאיך תפעל מערכת החינוך כשאין את משרד החינוך שמוודא שכולם מקבלים את התכנים הנכונים, את לימודי הליבה, איך אפשר להבטיח חינוך בסיסי איכותי כשאין לנו מערכת אחת שדואגת לזה? אז זהו, שבדיוק להפך. היום יש לנו מערכת חינוך מאוד מאוד ריכוזית. זאת אומרת, זה חריג גם בעולם. משרד החינוך, יש איזו השוואה של ה-OECD, שהוא עושה, הוא בודק באיזה שלב של החינוך מתקבלות או מרבית ההחלטות. יש את השלב הארצי של המשרד הממונה, שלב מחוזי, שלב בתי ספר, ואצלנו מרבית ההחלטות, 70% מההחלטות מתקבלות ברמת משרד החינוך, כשהממוצע ב-OECD זה, בדיוק חצי מזה, 35%. זאת אומרת, המשרד מקבל את מרבית ההחלטות שנוגעות לכל מה שקשור לחינוך, והדבר הזה מייצר עיוות שלא מאפשר לא דיפרנציאליות וגם לא חינוך איכותי. אני אסביר למה. בעצם מנהל בית ספר יש לו, בוא נגיד, שלושה כלים מרכזיים שבאמצעותם הוא מכתיב, קובע את החינוך בבית הספר שלו. יש את החזון הפדגוגי, אמצעי הוראה, מה מלמדים, איך מלמדים, כמה תלמידים בכיתה, איך נראית כיתה, אם מלמדים, כמו שאת אומרת, מהקניית ידע, או שעושים איזשהו לימוד אחר, יש את התקציב שלו, ויש את כוח ההוראה. ומנהל בית ספר בישראל לא שולט באף אחד מהדברים האלה. כל התוכן נקבע מראש, יש רשימה של מפמרים, זה מפקחים... לכל תחום שהם קובעים איך מלמדים, כמה מלמדים, באיזה שנים, איזה מקצועות, מאיזה ספר, מה הם דרכי ההוראה, אתה כאילו כבול. אז איך הופכים אותו לרגולטור? בכל שלב, והתקציב שלך כמנהל בית ספר הוא גם, אתה לא מקבל תקציב בשקלים, ואומרים לך, תעשה עם זה מה שאתה רואה לנכון, אני נותנים לך תקציב בשעות, שהן צבועות מראש, יש לך כאילו שעתיים היסטוריה לכיתה ג' אחת, 4 שעות שפה וכו'.
וכוח ההוראה מועסק ישירות על ידי משרד החינוך. זה, המשרד מעסיק את, את כל המורים, ולכן רק המשרד יכול לפטר אותם, ולכן רק המשרד יכול להזיז אותם או לנייד אותם. ואז מנהל בית הספר הוא בעצם רק איזה, הוא משחק בלגו, הוא שם את הקוביות במקום, ולא באמת יכול לקבוע שום דבר. הדבר הזה הוא, כשאני מציעה שמשרד החינוך יהפוך לרגולטור, זאת אומרת, תפסיקו לנהל את המערכת ברמת המיקרו. תתנו למנהל בית הספר, תגידו לו, יש לך כך וכך שקלים, הם מוכתבים ממספר התלמידים שמגיעים אליך, ואתה תחליט מי להעסיק ואיך להעסיק, וכמה שעות כל מורה יקבל, ואת מי אתה מחליט להוציא מהמערכת. תן את אותו חופש גם לתלמידים, כי גם בית ספר מקבל היום גם את התלמידים בזרם קבוע בראש דרך אזורי רישום. ואם אתה תייצר את הדבר הזה שיש בו יותר חופש וגמישות, קודם כל אתה תקבל חינוך שמותאם אישית לתלמידים, כי ברור לנו שמה שמתאים להרצלי הפיתוח לא בהכרח מתאים לעוטף עזה, לא בהכרח מתאים לחינוך דתי, לא בהכרח מתאים, יש הרבה שונות בתוך מערכת החינוך הישראלית. וכרגע הכל מוכתב מראש, אז זה הולך למחנה המשותף הנמוך ביותר, שבעצם לא מתאים לאף אחד, וזה חלק מהסיבה שגורמת להישגים הלא מספקים של מערכת החינוך. משרד החינוך צריך לתת את המשאבים, ואחרי זה למדוד את התוצאות ולשפוט את בתי הספר לפי הדבר הזה, וכרגע הוא פשוט מנהל הכל בכל הרמות. וזה מוביל להבעה של חוסר אמון לדעתי, ככה אני רואה את זה, של ההורים במערכת. הרדיפה הזאת אחרי חוגים, אחרי העשרות מחוץ לכותלי בית הספר, בין אם זה החוגים הקלאסיים של הספורט, או העשרה, או הבלט, או מה שהיה בתקופתנו, והיום כבר רואים חוגים שהמטרה שלהם היא להקנות מיומנויות חשובות לעולם הגדול, כמו מיומנויות של דיבייט, או חוגים של תכנות, ובעצם חוסר האמון הזה יוצר מצב שדווקא המערכת שאמורה להיות לכאורה שוויונית, שנותנת את אותם ההזדמנויות לכל התלמידים, היא זו שיוצרת את הפערים. כי מן הסתם, הורים בעלי יכולת יכולים לתת את ההשלמה הזאת, וההורים חסרי היכולת נתקיים עם המערכת. ורק באנקדוטה קטנה, דיברנו על זה, הסתכלתי על הישגים בפיזה. וכשאנחנו מפלחים את ההישגים בפיזה לפי קבוצות אוכלוסייה, אז כרגע אנחנו רואים פערים, ישראל מובילה בפערים, בהישגים בין התלמידים. קבוצת האוכלוסייה של מה שנקרא היהודים והאחרים במרכאות, מתקרבת לממוצע ה-OECD. וכשאנחנו מסתכלים על חרדים או על הערבים, קצת מביך לומר איפה אנחנו נמצאים ומתחת למי. ואחד העקרונות בעצם של חוסר ההתאמה למערכת היא האחידות שלה. והזכרתם את חוסר היכולת של ההורים לבחור, ובעצם ריקי, את מתעסקת במודלים שונים של מערכת חינוך שמאפשרים שילוב של בחירה של ההורים, גמישות ניהולית ותקציבית למנהלים, כמו שיטת השוברים או הצ'רטר. והאמת שאני אשמח להבין, ואני מקווה שתשמחו איתי ביחד, מה ההבדל בין השיטות האלה? כי כשאני שומעת צ'רטר או שוברים, סך הכל מבחינתי זה, אוקיי, איזושהי בחירה במערכת החינוך, לא מה שיש לנו כאן. אז החכימי אותנו. אז קודם כל אני אגיד שמה שדיברתם עליו קודם, הנטייה אחרי מונטסורי ואנתרופוסופי ודמוקרטי, תשאלי את רוב ההורים ששולחים לבת הספר האלה, הם לא מבינים את ההבדלים בגישות החינוכיות, הם רק יודעים שזה לא משרד החינוך, וזה כבר מספיק טוב להם, כאילו, לא לגרוע, בוא נלך למשהו אחר, וזה באמת מייצר נהירה המונית, שמזה משרד החינוך מאוד מפחד, אוקיי? וכל הרעיון, מדברים הרבה על ואוצ'רים, על שיטת השוברים, מדברים פחות בארץ לצערי על שיטת צ'רטר סקולס, בתי ספר בזיכיון, וכל השיטות האלה בעצם נועדו להכניס תחרות לתוך המערכת הציבורית. שוברים זה שיטה, היא מאוד פשוטה, אז בעצם כל הורה מקבל איזשהו צ'ק, שהוא פחות או יותר השווי של החינוך של הילד, אוקיי? כמה עולה חינוך לשנה, והוא יכול ללכת עם הצ'ק הזה לכל בית ספר שהוא רוצה, זה יכול להיות בית ספר ציבורי או בית ספר פרטי, ולהשתמש בצ'ק הממשלתי הזה כדי לקבל את החינוך. זה מאפשר, כאמור, תחרות בין בתי ספר פרטיים לבתי ספר הציבוריים, ונותן תמריץ להשתפר. בארץ
לצערי כרגע זה פחות ישים, פשוט כי אין כל כך בתי ספר פרטיים. רוב הבתי ספר הם ציבוריים או חצי ציבוריים, מה שנקרא מוכר שאינו רשמי. אבל יש שיטה של בתי ספר בזיכיון, שבעצם הבית ספר מוקם על ידי עמותה או ארגון, בדרך כלל ללא מטרות רווח, זאת אומרת, זה תנאי ברוב המקומות, שהוא מקבל, חותם על הסכם עם המדינה, שהוא מתחייב לתת חינוך לכל מי שירשם, ולעמוד בתנאים מסוימים, וזהו, הוא יחליט איך הוא עושה את זה, את מי הוא לוקח, איך הוא מכשיר את המורים שלו, הוא רק מתחייב להגיע להישגים מסוימים, ההסכם הזה נבדק אחרי 5 שנים, אם מחדשים אותו או לא, או כמה שלא קובעים בהסכם, ואז מחליטים אם בית הספר ממשיך או נסגר. עכשיו, זה באמת מייצר איזשהו, קודם כל דרך ניהול אחרת, שהיא לא של המשרד, אלא הם מייצרים פדגוגיות חדשות, ויש להם אינטרס להביא את התלמידים להישגים, אוקיי? וזה לא מורים של משרד החינוך, שמועסקים על ידי משרד החינוך וכו', אלא יש פה משהו שהוא אחר, ועל עדיין מגיע לאותם הישגים, זאת אומרת, המטרה היא אותה מטרה, רק באמצעי אחר. דרך התחרות בעצם, הם כן, מוכיחים. עכשיו, באמת גם פתיחת אזורי רישום ואוטונומיה ניהולית, זאת אומרת, לתת אוטונומיה מצד אחד למנהלים, לנהל את המעשה הפדגוגי בבית ספר כמו שהם רוצים, מצד שני, לתת להורים אפשרות לבחור, הדבר הזה הוא גם יכול לייצר תחרות בין בתי הספר, אוקיי? בתוך המערכת הציבורית, זה כל דרכים פשוט להכניס תחרות שתגרום תמריץ להשתפר. טוב, אנחנו נקווה שנוכל לראות את זה עוד בזמננו, ולא שהילדים שלנו יישארו עם אותם התהיות והבקשות למערכת החינוך. ויש לנו זמן לשאלות מהקהל או? לא. אוקיי, אז תודה רבה לחברת הכנסת שרן השכל, לריקי ממן ולטל אוריה.